Mais ça c'est ça. Il m'aime char. Il y a gâte là. Ken. אבל אני יודעת שיום אחד אני אהיה איתה. לנה, את יכולה ללמד אותי לשחות? את לא יודעת לשחות? אמא שלי התחילה ללמד אותי כשהייתי בת 3, אבל אז היא חלתה. את יודעת שהיא הייתה אלופה בשחייה בתיכון? היא אפילו פעם אחת נכנסה למערבולת דם והצליחה לצאת בחיים. את יודעת מה צריך לעשות עם הכלים למערבולת? מה? לא להילחם במים, פשוט לשחרר, והגלים שלהם פולטים אותך החוצה. וואו, לא ידעתי. אם את רוצה, אני אלמד אותך לשחות. אבל עכשיו, מיד. מה כל כך דחוף? אחר כך זה יהיה מאוחר מדי. היום זה פחות מתאים עם המסיבה והכל, אבל מחר בבוקר טוב, אני מבטיחה. מה נשמע, בנות? ולדימיר, מה אתה עושה? אתה הולך לחפש את בת הים? אני יכולה לבוא איתך? מצטער, מתוקה. אני צריך לעשות את זה לבד. אני חייב את זה לאימא שלי. כל החיים צחקתי על האמונה שלה. הגיע הזמן להוכיח שהיא באמת צדקה, אימא שלי. אבל למה עכשיו, ולדימיר? כי הן מופיעות בלילות של הריח מלא. אם את רוצה, אני אבוא איתך היום בלילה לחפש אותה על חסקים. חצות, נכון?